אז מול כל כך הרבה אלגנטיות, אני רוצה להמשיך בדרך הזה ולעשות מנה שנקרא פילה מיניון, עם קרסט של פיסטצ'ו, וקרם טחינה וסלק, ותפוח אדמה כמו מילפוי קריספי פונדנט. אבל אני מסבירה הכל. נכון, לוקחים תפוחי אדמה וחותכים ממש בצורה כזאת עם מנדולינה, שיהיה ממש דק דק דק, ומתחילים עם מלח, פלפל, שמן זית, ואבקת שום. מיכל, אני צריכה כפפה בבקשה. בבקשה. תודה, לערבב. שם לב איזה תפקיד יש לי? כן, אני עוזרת, אבל זה עזרה, נכון? אפשר לעבוד בכפפות. לא, אי אפשר. ולערבב כמו שצריך. עכשיו אני רוצה להפות את זה, קודם כל בתנור, אבל בתבנית. אז לוקחים תבנית, ועכשיו אני צריכה נייר אפייה. נייר אפייה, בבקשה. תודה. והתהליך הוא ככה, אני שמה את התפוחי אדמה, אני עושה לחיצה כדי לשים ממש עד הסוף של התבנית, נגיד שמספיק, ועכשיו אני סוגרת, אני צריכה להפות, אבל לא לתת צבע, שיהיה רק פונדנט כמו שצריך. זה נכנס בתנור 45 דקות ב-180 מעלות. שרק יהיה אפוי, שלא יהיה קריספי. נכון. אני כבר עשיתי מראש, לא צריך לחכות. לוקחים את התבנית, ומה אני עושה? זה עכשיו שזה קורה. אני שמה משקל. אז מה זה משקל? עוד תבנית על התפוח אדמה שלי, וזה נכנס במקרר לילה אחד. אחרי לילה אחד, ככה זה נראה. מקבלים כמו בלוק של תפוחי אדמה. ועכשיו אני הולכת לטגן את זה. אז שף, אתה רוצה לעזור לי? בטח. אז בסיר, אני משתמשת בשמן רגיל. אני לא שמה שמן עמוק, לא צריך, כי התפוח אדמה כבר מבושלים. אוקיי? זה פה. ועכשיו אני חותכת מלבנים. תודה. אחד ככה. זה מדהים. כן? סוג של גרטן, גרטן שבעצם מתגנים אותו. בדיוק. אפשר גם לעשות את זה בצורה חלבית. היום אנחנו בשרית. אוקיי, זה חם. אתה יכול לעשות... אני אעזור לכם את זה. תודה רבה. אני אשמח. כן, תודה. תודה, שף. ואני צריכה גם נייר סופג. סופר. זה הולך להיות בנייר סופג. לא יותר מזה. אפשר להוריד. תודה. כן, תודה רבה. הופ. וזה שמים בצד. כבר מוסיפים טיפ-טיפה מלח, וזה בצד. עכשיו אנחנו מטפלים בקרסט של הבשר. אז לוקחים פיסטוקים, הם כבר כלואים. טוחנת אותם? כן. עם הסושף שלי, תודה רבה שהוא פה, הוא עושה לי הכל. ואני מוסיפה קצת צ'ילי מקסיקני, אני מאוד אוהבת את זה. כשזה בפנים, אפשר לטחון. והוא, יש לנו. גם זה יש לנו, ושמים את זה בצד. פה נשאר קצת פיסטוקים, אבל זה לא נורא. למה? כי עכשיו אני רוצה לעשות את הטחינה עם סלק, אז אני רוצה, בבקשה, כפפות, כי בבקשה. סלק יש לו פיגמנט, חבל על הזמן. את יודעת מה, מישהי, אם אין לך אודם, ככה את עושה. פיגמנט לשפתיים. כן. אני גם שם את זה מדי פעם. אני בטוחה. עוד אחד, ממי, בבקשה. בבקשה. תודה. הופ. אתה צריך גם? לא, לא צריך. לא יודע, הם לוקחים.
זה עובד טוב. האמת, זה לא משהו שאני הרבה אכלתי בצרפת, אבל פה זהו, עכשיו אני רגילה. אני מוסיפה בטח את התחינה. אני מוסיפה גם לימון ושום. אז שום לוקחת שן אחד ולימון. אני שמה רק חצי של הלימון. עם הקליפה, אה. ככה, רק מיץ. הנה. ואני גם מוסיפה קצת חומץ בלסמי. קצת כמון, סליחה, איפה? איפה? מלח ופלפל. כמובן. כמובן. וזהו. אז ברגע הזה, בגלל זה קצת יותר מדי סמיך, אני מוסיפה המי בישול של הסלק. יש לנו את זה. אז זה יכול להישאר פה, זה נשאר ככה. הגיע הזמן של הבשר. אז לוקחים פילה מיניון, הכי טרי שיש. איזה נתח, אה? כן. וואלה. אז אנחנו מדיקים את המרבד, כי בטח צריך לצלול. אני חותכת, אני לוקחת חתיכה של העמדה כדי לקבל פיס יפה. משהו כזה, שזה בערך 250 גרם. רק שמה קצת שמן, ופה אני לא מוסיפה מלח, כי בגלל הכשרות הוא יותר מדי מלוח. נכון. ככה. אומר. אני גם מוסיפה קצת בצל. צורבים קודם כל דקה בכל צד, ואחר כך באש יותר נמוך, 3-4 דקות. אנחנו צריכים גם את המי בישול, כי עוד מעט, אחרי שסיימתי את הבשר, אני רוצה לשים את המי בישול במחבת עם קצת דבש, ויהיה לי סוג של רוטב סופר טעים. אוקיי? פה אנחנו. אני אקח את צלחת, שתי מתה עם הבשר. אני מתחילה לסרחט את הרטבים שלי. אני מוסיפה טיפ-טיפה חרחומים, בגלל קודם כל זה יפה, זה גם טעים. ואני רוצה להישאר באותו צבע, גם הצלחת, אני דווקא בחרתי משהו חום. איך אנחנו עם הבשר, שף? עוד לא? אנחנו בסביבות ה-medium well. האמת, ככה אני אוכלת את הבשר. גם אני. אז אפשר להוציא את ה... להוציא את הפילה? כן, להוציא את הפילה. כן. ועכשיו... מוסיפה את הרוטב. וואו. אני צריכה כך בבקשה, תודה. איזה מנות מנצחות, מה אני אוכל? באמת, אני נהייתי רעב בעצמי. ככה. ואני מוסיפה מלח, פלפל, וטיפ-טיפה תימין, אבל יבש. אוקיי. אז נראה לי שיש לנו את זה. אפשר להפסיק את האש. ועכשיו ככה אני עושה.
אני לוקחת את הפילה מיניון, לטבול רק בצדדים, זה עושה לי כמו דבק, ובפיסטוקים. חותכת. ככה. אני מוסיפה קצת מהרוטב. איזה יופי, אה? נראה מדהים. כן, תודה. נראה בנסה. תודה רבה. וגם קצת בצל. זהו, סיימתי. נהדרת. רגע, אני רק רוצה לעלות לאינסטגרם שלי. חכי, חכי, ממי, את יודעת ששף פיר הוא גם שף. אז בואי, קחי את המנה שלך, הוא את המנה שלו. הנה. טוב, זה מינימום 4,000 לייקים ו-1,500 שיתופים. אוקיי, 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 מיכל, סומכת עלייך. תודה רבה לך, שף כפיר, היה לנו עונג. תודה לכם. רק כבוד גדול, תודה רבה. היה לי כבוד גדול והעונג הזה. להתראות. תודה, ביי. תבלו.